שלום, אני מעיין לשם, בן 41, טבח במקצועי מזה 12 שנה. אני נשוי, אבא לארבעה ילדים, גר בקיבוץ האון על הכינרת, עובד במסעדה ים תיכונית עם השפעות איטלקיות בקיבוץ דגניה א'. לפני חצי שנה, בינואר 2016, נסעתי כחלק ממשלחת שפים לסיינט פול במינסוטה, מטעם שותפות יחד סובב כינרת של הסוכנות היהודית, לבשל לקהילה היהודית, והיום אנחנו מבשלים שוב. בחרתי לעשות לנו היום מנה של דג, על אורז מלא עם קרם חצילים, מנה של דג שאני מאוד אוהב, היא חגיגית, היא נחמדה, היא קלה ופשוטה, ובואו נתחיל. יש לנו פה את הפילאים של הדג, ואנחנו נתחיל בעצם עם החציל. החציל לוקח הכי הרבה זמן במנה הזאת, ולכן נתחיל איתו. צריך לשרוף אותו, בדרך כלל על גז פתוח, פשוט מדליקים את הגז על העוצמה הכי גבוהה, ומניחים עליו את החציל. צריך לשרוף אותו ולסובב אותו לאט לאט בסבלנות מכל הצדדים. למי שיש מכשיר משוכלל שכזה לצליעה על הגז, יכול להשתמש גם בו, הוא פשוט מונע לכלוך. הפילטים, אנחנו קונים אותם ממוכר הדגים בלי עצמות, נקיים כמעט לחלוטין, בלי קסקסים, אבל עם האור. אנחנו רק מנקים קצוות של שומן ואור מיותר מהדג. לפעמים נשארים שאריות של קסקסים, שאנחנו מאוד לא רוצים. במקרה הזה אנחנו משתמשים בדג דניס, אבל כל דג עם בשר לבן יתאים, כמו לברק, כמו מוסר, כמו לוקוס אם יש, מאוד מתאים. הפילטים מוכנים, אנחנו מזלפים עליהם מעט שמן זית משני הכיוונים, מטבלים במלח ופלפל גרוס, ניקח לנו פה טימין טרי, פשוט נפורר אותו על הפילטים של הדגים. לא בהגזמה, אנחנו לא רוצים שהטעם של הטימין ישתלט פה לגמרי. עכשיו נסובב בעדינות את החציל. מדי כמה דקות צריך לסובב אותו עד שכולו רך והקליפה שרופה וסדוקה. כמה מילים על התוספת שאנחנו מכינים. אני בחרתי להכין אורז מלא. אפשר להגיש את זה על פירה, על קרם לבנה, בעצם כמעט כל מה שאתם אוהבים עם דג. אני בחרתי אורז מלא, שהכנתי אותו באופן פשוט לפי הוראות היצרן על השקית. מתגנים את האורז במעט שמן, מוסיפים מים וסוגרים אותו לבישול. באורז מלא חשוב לדעת שכמות המים צריכה להיות יותר גדולה מיחס של אורז ומים בבישול רגיל, וזמן הבישול ארוך, בערך 30-40 דקות. החציל, אחרי שאנחנו סיימנו לשרוף אותו, אנחנו נשים אותו על מסננת כדי שהוא גם יצטנן, שיהיה לנו נוח לקלף אותו, וגם כדי שהוא יגיר את הנוזלים. בזמן הזה אנחנו בעצם נשים מחוות פסים על הגז, עליה אנחנו נתגן את הפילטים של הדגים. חשוב מאוד שהמחווה תהיה חמה, לכן אנחנו ניתן לה זמן, בזמן שנכין את קרם החציל. לקרם החציל אני לוקח חציל ששרפתי מראש, חוצה אותו, לא נורא ייכנסו לנו מעט קליפות, אנחנו רוצים את הטעם המעט מאושן הזה שמתקבל מהקליפה, פותחים את החציל, הבשר שלו מאוד יפה, הוא לא שרוף, הוא קיבל צבע קרמי יפה, מגרדים עם כף את בשר החציל מהקליפה. אנחנו פה משתמשים בבלנדר סטיק, וזאת הקערה שלו, אפשר לעשות את זה גם במעבד מזון, או אפילו בבלנדר. אנחנו מוסיפים לו 2 או 3 שיני שום קטושות כדי להקל, אפשר גם לטחון אותם עם כל המסה. מוסיפים מיץ מחצי לימון בערך. מלח בנדיבות, חציל סופג
המון המון טעמים, אז צריך לזכור שתמיד מקבלים טיפה יותר ממה שנדמה. שמן זית בכמות יפה. אופה. ונעבור לתחינה. כמו שאמרתי, בלנדר סטיק מצוין. בפולסים, זה הכי נוח, ככה שום חלק פה לא בורח לנו. אפשר למי שאוהב ורוצה להעשיר את הקרם חצילים עם קצת יוגורט, עם טחינה גולמית, זה מצוין. מעולה. בשלב הזה אנחנו רואים שהמחבת מעט מעלה השן, זה הסימן שהיא לוהטת ומוכנה. אנחנו מזלפים עליה מעט שמן, לא הרבה מדי, אנחנו בעצם רוצים שהדגים יצרבו ולא יתבשלו בתוך הנוזלים. אנחנו מניחים את הפילטים של הדגים כשצד האור כלפי מטה, אנחנו רוצים בעצם לקבל אור שחום וקריספי, חשוב בשלב הזה לשמור על סבלנות ולא לנסות להזיז או לשחק עם הדגים, לפני שהם נפרדים לבד מהמחבת. הדגים עדיין לא מתנתקים בקלות, זה סימן שאנחנו צריכים עוד קצת סבלנות. רואים גם שהשוליים של הדג מתחילים לשנות צבע מאפרפר לצבע לבן, זה מה שאנחנו רוצים לקבל. הדגים עושה לי רושם כבר מוכנים, אנחנו נהפוך אותם כרגע. נפרדים יפה מהמחבת. ראו, כל מה שנשאר בעצם זה לתת להם עוד דקה, דקה וחצי בערך, כדי שיתבשלו לגמרי. כדי לדעת שהדג מוכן, אנחנו לוחצים עליו בעדינות. הוא צריך לתת תחושה של התנגדות, הוא לא צריך להיות רך מדי, ובאמת חשוב לראות שכל השוליים משנים את צבעם ללבן ממש. עושה רושם שהדגים מוכנים, אנחנו נכבה את הגז ובינתיים אנחנו נכין את הצלחת. אנחנו נערום במרכז הצלחת. ערימה יפה של אורז. נניח מעל את הדגים, נזלף עוד מעט שמן זית, נפזר עוד קצת מלח ים ונקשט במעט צבע ירוק של פטרוזיליה, ובתקווה שלא נשכח את קרם החצילים, מעט על הדג, ושיהיה לכם חג שמח ובתיאבון משותפות ביחד סובב כנרת.